שלום, בוקר טוב לך, שלום הצופים בבית. היום מפינתנו נעסוק בכמה נושאים. אנחנו נתחיל תחילה בתופעה מעניינת שעלה עליה פעיל התיישבות, אלישע ירד. אלישע ירד תקופה ארוכה כבר למעשה מסקר את העולם הערבי דרך הרשתות הערביות. ואולי על המון ממצאים, אחד הממצאים זו תופעה מדהימה שהוא מייחס אותה למעשה לדובר צה"ל. ניתן מספר דוגמאות כדי להמחיש לצופים בבית במה מדובר. הודעה מה-21 ביוני של דובר צה"ל. הודעה משותפת לדוברות המשטרה, דוברות שב"כ ודובר צה"ל. חוסלו שני מחבלי הג'יהאד האסלאמי במרחב קלקיליה. אחד המחבלים תכנן פיגוע. הודעות כאלה יוצאות הרבה. דובר צה"ל המון פעמים מודיע אחרי פעילות של צה"ל והשב"כ ביהודה ושומרון. ובעצם מסביר מה היה ואת השיוך הארגוני של אותם מחבלים. אלישע ירד, אותו פעיל התיישבות, בדק ומצא למעשה משהו מעניין. הוא מוצא שם שאין התייחסות לפתח במרבית, אם לא כל ההודעות. הוא כותב שלום לדובר צה"ל, לעובדה שאתם פועלים באופן קבוע להלבנת הרשות הפלסטינית ומשמיטים בכל פעם ההודעות את שיוכם הארגוני של מחבלי הפתח, לצערי כבר התרגלנו. אבל לציין ששני המבוקשים שחוסלו בקלקיליה ומחבלי ג'יהאד אסלאמי, בעוד שבפועל השתייכו במובהק לגדודי חללי אל-אקצא, הזרוע הצבאית של תנועת הפתח זו רמה אחרת. בהמשך הוא מסביר, במציאות האמיתית, זו הכואבת ולא מכובסת, שני המחבלים, איהאב אבו חאבנד ומחמוד חסן זייד, השתייכו לזרוע הצבאית של אבו מאזן. הוא עוד מסביר שם, הוא מביא שם התמונות, הוא אומר שאבו חאמד, המבוקש הבכיר, מופיע בסרטון שאנחנו עוד נראה אותו, כשלראשו סרט של גדודי חללי אל-אקצא. זאת אומרת, בעצם הוא עוקב אחרי הודעות דוברות צה"ל ומגלה שאו שמשמיטים את השיוך הארגוני של פתח, או שבעצם משכים אותם לארגונים אחרים לחלוטין. אנחנו בהמשך גם נעלה השערות לגבי הסיבה. בואו נראה לדוגמה את אחד הסרטונים שאלה אלישע ירד על אותו מחבל שחוסל, שהיה למעשה מפקד בארגון. אבו חמד אבו קש, יש לנו את הסרטון? כן, הנה. نسافر وارتحل عنا سنينا لتزور في النأي طيفا يطلب الذكرى شجونا غدير القلب المعنى טוב, מרבית הצופים בבית לא ידעו כמובן לשייך שיוך ארגוני, חמאס, ג'יהאד אסלאמי וכולי. אלישע זה ההתעסקות שלו, והוא מסביר שבעצם גם הסמלים בעצם שיש למחבל, כמו מה שראינו עכשיו, כמו הסמל על הראש בעצם, זה סמל שגדודי חללי אל-אקצא, לא משתייך לג'יהאד האסלאמי. בנוסף, הוא מביא את לא פחות ולא יותר, ההודעות הדוברות נקרא לזה, של הפתח, מוציאים הודעת אבל על חיסול המחבל, וככה הוא מתרגם לעברית. הזרוע הצבאית של אבו מאזן בלקיחת אחריות רשמית לפני זמן קצר על אותו חיסול שראינו, בגאווה רבה חוגגים גדודי חללי אל-אקצא פלסטינית, מותם של הקדושים, הגיבורים של פלסטין וכולי, המנהיג הגיבור איהאב אבו חאמד והשהיד ההירואי שלנו לכם, מחמוד אבו זאיד. חשוב פה בעצם להבין שבעצם מה שהוא טוען, זה טענה שמנסים כביכול להלבין את הרשות הפלסטינית. אגב, זה לא דבר חדש, ראינו את זה מי שזוכר גם בתקופת ימי אוסלו, בצורה כזו או אחרת, אבל פעם זה דרך הודעות הדוברות. לפי תפיסתו יש משמעות לרעיון שרוצים שאבו מאזן, יש את הקריאות שאבו מאזן כביכול להגן עלינו, אם ביהודה ושומרון, אם בעזה, ומנסים ככה להלבין את פעולות הטרור שמגיעות ממנו בהודעות הדוברות. דוגמה נוספת שאולי על אותו מקרה זה סוכת אבלים. אומר, אוקיי, בואו נבחן מי בא להתאבל עליו, האם באו מהג'יהאד האסלאמי, או באו חבר'ה של גדודי חללי אל-אקצא. ובתמונה באמת, שוב, התמונה לרוב האנשים לא תאמר הרבה, אבל הוא מסביר שם. הוא כותב שאחרי ששיקרו במצח נחושה שהמחבלים שחוסו בקלקיליה בסוף השבוע שעבר השתייכו לג'יהאד אסלאמי, כך נראתה סוכת אבלים השבוע שנפתחה בעיר. הוא אומר, מיטב שדרת הפיקוד של מנגנוני הביטחון ונכבדי הפתח בקלקיליה הגיעו לסוכת אבלים. נחלו כבוד, יש להם מחבלים. מה אנחנו למדים מכאן? ההודעה משייכת למעשה פעילים לצד אחד, זה לא רק שמודיעים רשמית ארגון אחר זה שייך אלינו, אלא אנחנו גם רואים דרך סוכת אבלים, רואים דרך כל מיני סמלים כאלו ואחרים. בואו נראה, נגיד, בדוגמה נוספת. דוגמה נוספת זה, נתחיל בהודעה שהייתה ב-N12, דיווח, שני בכירי חמאס בטולקרם חוסלו לאור יום, היו בדרך לפיגוע, אוקיי? בנוסף, יש שם תמונה של אותם שני מחבלי חמאס. בא אותו אלישע ירד, מסתכל על תמונתם של שני מחבלי החמאס, ואומר, חבר'ה,
שני המחבלים שחוסלו הם ג'יהאד אשחאד, הם מפקד גדודי חללי אל-אקצה של הפתח בטול כרם, ואז עדין עווד מפקד הזרוע של חמאס בעיר. זאת אומרת, אחד מהם מהחמאס, אבל השני הוא לא. השני קשור לאבו מאזן. בכותרת שהוציא אתר 0404 ביקורת הודעה הדוברות של המשטרה, כוחותינו חיסלו את מפקד הזרוע הצבאית של חמאס בטול כרם, הוא מביא בעצם באותה ידיעה את הודעת הדוברות של המשטרה, שאומרת, במהלך החודשים האחרונים הותרה על ידי שבק תשתית טרור שהתבססה במחנה הפליטים טול כרם. בהמשך היא אומרת שהתשתית זה מטעם ארגון הטרור חמאס וארגונים נוספים. מי ארגונים נוספים? אנחנו לא יודעים. זו דוגמה נוספת, מובהקת בעצם, שעושים פה סוג של הלבדה, לא מודיעים לנו לאן זה שייך. דוגמה שלישית, אותה אנחנו לא נראה כרגע על המסך, אבל ראינו מספר דוגמאות מקודם. אני אגיד אותה בעל פה, הייתה עוד הודעה של דוברות ב-18 בנובמבר ב-2023, למעט אחרי השביעי באוקטובר, כוחות צהל חיסלו מחבלים במחנה בלטה בעיר שכם. יש תמונות אבל, אפשר להעלות תמונות אבל שהפתח מוציא, ואנחנו רואים ששיוך ארגוני שלהם שייך בעצם לפתח, לא החליטו בהודעה להגיד לאן הם שייכים. כלומר, לפעמים יש הודעות, יש מחבלים, חוסלו, לאן הם שייכים, אנחנו לא יודעים. אבל כשמדובר בג'יהאד איסלאמי או חמאס, אנחנו רואים התייחסות. ב-27 ביוני, גם לא מזמן, הודעה של אתרי החדשות, אחרי הודעה דובר צהל, אלי שירד מדבר, דובר צהל דיבר על מבצע כנגד החמאס, הוא מסביר שבתדרוש שהעניקו לכתבים הבוקר אחרי פעילות בג'נין, בה נפל לוחם צה"ל, הפעילות יודע לסיכול תשתית חמאס בעיר. הוא בדק וראה שלא היה שם פעילות בג'נין של נגד תשתיות חמאס. מה הוא כן ראה? שנעצר ג'מאל חוויל, שהוא חבר המועצה המהפכנית של הפתח, ומסביר שנעצרו עוד אנשים מהפתח. יש לנו סרטון שבו נראה גם כיצד הוא נראה. זו אינדיקציה נוספת, דרך אגב, מעבר להודעות של הפתח עצמו. יש לנו את הסרטון? כן, הנה. מה שראינו כאן זה ג'מאל חוויל נואם נאום הסתה. מי שמבין טיפה בסמלים, מבין שידידנו שייך לגדודי חללי אל-אקצא בג'נין. כל מה שראינו כאן זה בעצם ממש קורטוב קטן מתוך שלל ידיעות. כתב על זה גם קרמניבסקי לפני כשבועיים, ב-29 ביוני, בעקבות אותם ציוצים של אלי שירד, החומר שמופיע גם אצלו וגם בקול היהודי, תחת הכותרת, מדוע דובר צה"ל שומר על השם הטוב של הפתח ושל גדודי חללי אל-אקצא, אותם הוא לא מזכיר. הוא כותב שם, עברתי השבוע על אלפי הודעות של דובר צה"ל מהשנה האחרונה בכלל, ובפרט על מאות הודעות. ההודעות מגלה תופעה מדהימה. כשהמחבל הוא יד של איש חמאס או ג'יהאד, דובר צה"ל מקפיד לציין את שם הארגון, כשהוא איש פתח או גדודי חללי אל-אקצא לא. יאמרו הצופים, אוקיי, מה זה מעניין, לאיזה שיוך ארגוני. יש פה למעשה, צריך לזכור, אנחנו לא יודעים מה הסיבה, אבל באולפנים כל הזמן מנסים, ופה גם קידר מכיר את הנושא הזה. זה ברור. האמריקאים. השאלה. האמריקאים אומרים לדובר צה"ל, תגיד או לא, תגיד ככה. הם שולטים באירוע. למה? כי הם רוצים להכשיר את הרשות הפלסטינית כדי שתיקח גם את עזה. אתה לא מבין את האירוע? אתה פונה בעצם לדובר צה"ל? כן, אני פניתי לדובר צה"ל. בואו נראה מה דובר צה"ל ענה. הטענה כי צה"ל מסתיר זהות ארגונית של פעילי טרור באיו"ש בהודעות רשמיות אינה נכונה. לא מדובר בהחלטה שלא לציין ייחוס של ארגונים לפעילי פת"ח או גדודי חללי אל-אקצא. ככל שיש אירוע שמבוצע על ידי ארגונים אלו, ענה מצוין בהודעות רשמיות. הם הוסיפו עוד, כרגע נעביר כי יש השתנות בשטחי יהודה ושומרון באשר לשיוך ארגוני של פעילי טרור שמורכבים מעירוב רב של ארגוני טרור. בתוך כך, התפתחות התופעה במחנות הפליטים בה פעילים לא בעלי שיוך ארגוני מובהק כפי שהיה בעבר. משהו בעצם נאמר, כביכול יש מעבר מארגון לארגון, לא יודעים בדיוק לאן הם שייכים, יש כביכול ערפול בנושא. זו הטענה. מה הודיע לאחרונה, כן. בעולם התקשורת? בן כספית, האם בן כספית ישלם 300,000 שקלים בעקבות ציוץ שהוא כתב? הדבר הגיע לבית המשפט, נזכיר לצופים בבית, ציוץ מיום 10 באפריל 2023. הוא צייץ, מי מכיר מי יודע, הברנש הזה, הוא העלה תמונה, יושב עכשיו במסיבת עיתונים של נתניהו. זה שבתוך הקריה, כן, קודש הקודשים, אני לא מכיר אותו. הוא ממשיך לכתוב, מצד שני על יד שלו יש קעקוע, עליו כתוב לה פמיליה. מדובר בעצם בעובד משרד ראש הממשלה, שלומי זאדה. הוא טבע גם את בן כספית וגם את הכתבת טל שניידר. הוא הסביר שבכלל לא כתוב לה פמיליה, כתוב משפחה. בית המשפט השבוע למעשה החליט לחייב אותו ב-300,000 שקלים. על פי אתר אייס, למעשה הוא טוען שהוא לא יחויב. אמנם הוא נדרש לשלם אותם, אבל הוא טוען שפסק הדין בוטל, מכיוון שהיה שם משהו למעשה טכני, הייתה איזושהי הרכנה לכתב הגנה, והם הגישו באמצע
פסק דין כנגדו, אנחנו עוד נעקוב אחרי הדברים. כן. הוא לא היחיד בעצם שנדרש לבית המשפט, עיתונאי נוסף שנדרש לבית המשפט, גדעון לוי, מעיתון הארץ. גדעון לוי מעיתון הארץ, בוא נראה למעשה על מי נסוב המשפט. הנה. אותי לא מעניין ההשלכות הפוליטיות של זה, השאלה היא אם האמירה הזאת הייתה במקום או לא במקום. מכיוון שבניגוד לכל האנשים פה, אני הייתי כמה פעמים בחומש, וראיתי את האנשים שגרים, וראיתי איך הם מתנהגים. מכיוון שלפני 4 חודשים פגשתי צעיר פלסטיני בן 15, שהם תלו אותו על עץ ושרפו לו את הרגליים. מי בן 15? צעיר פלסטיני שאנשי חומש תפסו אותו. חמור מאוד. במשך שעות. אם זה קרה, חמור מאוד. מה זאת אומרת אם זה קרה? זה קרה. אבל יש 20 מקרים של אלימות שיצאה מחומש. לפחות 20 מקרים מתועדים. לכן, לאנשים האלה מותר לקרוא תתי אדם. זה שודר למעשה בינואר 2022, הוא השתתף בתוכנית של המטה המרכזי בהנחיית אילה חסון, בערוץ 13. שימו לב, אילה אמרות, אם זה קרה, והוא אומר, הוא פוסק, זה קרה. כן. תלו שם פלסטיני ושרפו לו את הרגליים. ההתייחסות של הפינה הזו בתוכנית היא הייתה בהקשר לעיר גולן, אז היה סגן שרת הכלכלה ממרץ, זה היה בשישי בינואר 2022, הוא התראיין בערוץ הכנסת, והוא התייחס למתיישבי חומש, בואו נראה כיצד הוא התייחס אליהם. אנחנו, בני העם היהודי, שסבלנו מפוגרומים לאורך כל ההיסטוריה, באים ועושים פוגרום באחרים. במי? מצבות אנחנו מתעללים. זה מה שאנחנו באים לעשות. אלה לא אנשים, אלה תתי אדם. זה אנשים בזויים. זה הקלקולו של העם היהודי. אסור לתת להם שום גיבוי. צריך להוריד אותם בכוח מהמקום הזה, ולהחזיר את החוק והסדר באמת למרחב. השתוללות הלאומנית הקיצונית הזאת תביא עלינו אסון. לאנשים שרוצים לספח לתוכנו מיליוני פלסטינים. אוקיי, ההתייחסות הייתה למעשה לזה. כן. בית משפט השלום בבת ים קבע ביום ראשון השבוע שעיתונאי גדעון לוי שיקר. נוכל לראות את הכותרות, לדוגמה, בישראל היום, שהוא, במילים עדינות אפשר לומר שהוא לא אמר אמת כשהוא סיפר שהוא ראה את הלאות פלסטיני. גם בתאגיד, גם בכאן, אלו כותרת בנושא. אני אוסיף, אני אומר שבית המשפט אמר שבפועל הוא לא אמר את האירוע, אלא הוא רק שוחח עם הנער, גדעון לוי. מהראיות בתיק לא הוכח שהאירוע התרחש, הנער לא הובא לעדות. הראיות שהוצגו בתיק אינן תומכות בגרסת הנתבע, הוא לא פנה לקבל תגובת מימן של חומש, ואף לא תגובת צה"ל, כלומר, לא הייתה אפילו עבודה עיתונאית בסיסית. כן. כדי לאשש את זה, הוא לא ראה את זה בעיניים, זה מה שהוא טען. אגב, הוא לא... התביעה עצמה נדחתה מכיוון שהוא לא... בית המשפט הוא לא ייחס אותה לאדם ספציפי, אבל הוא בהחלט קבע שהוא לא... בוא נאמר, לא דבר אמת. כן, זה היה סיפורו של גדעון לוי. אני בזמנו הייתי חתום על הארץ, היה לי מינוי. הפסקתי אותו כשגיליתי שגדעון לוי, שהוא בעצם הכתב לענייני זכויות אדם בשטחים, לא יודע ערבית. איך אתה יכול להביא מה קורה שם כשאינך יכול לדבר עם אנשים? כל מה שהוא מקבל, על כל פנים זה מה שהיה אז, מהמתרגמים של הרשות שמלווים אותו ואומרים לו, הוא אומר ככה, הוא אומר ככה. אז צלצלתי לשוקן, אמרתי לו, זה לא עיתונות, זה פרופגנדה. אומר, זה מה שאנחנו יודעים לעשות. אמרתי לו, זה אג'נדה. דווקא בעניין הזה, זה לא שהוא לא מדבר ערבית, הוא לא מדבר עברית. הוא לא פוגש את אנשי ההתיישבות, הוא מדבר רק עם הפלסטינים, וניזון ממה שהוא מכיר ושומע... הוא לא יודע ערבית. נמשיך לנושא הבא, תודה דברים, נמשיך לנושא הבא. סקירה תקשורתית של הבחירות בצרפת, סוג של פרטיקה שאנחנו מכירים גם מהארץ. שימו לב כיצד נגיד באתר וואלה, הופיעו, תיארו את סיום הבחירות בצרפת, הפתעה בבחירות בצרפת, ברית השמאל בדרך ניצחון, הימין הקיצוני רק במקום השלישי. אין שמאל קיצוני, יש ימין קיצוני. מוכר לכם אולי לחלק מהצופים מאיזשהו מקום? כן. בואו נראה כיצד בזה הופיע באתר וואנט. הפתעת ענק בצרפת, כישלון צורב על פן והימין הקיצוני, השמאל במקום הראשון. חייב לומר שבכותרת המשנה ובתוך הכתבה עצמה, מוזכר השמאל הקיצוני, אבל בכותרות הראשיות אין שמאל קיצוני, יש ימין קיצוני. ושימו לב, רבותיי, גבירותיי, מהפך באתר סרוגים. בחירות בצרפת, אומרת הכותרת, ניצחון לשמאל הקיצוני, הימין נבלם. זה מראה שאם רוצים יכולים לעשות גם הפוך, זה מוכר לנו מאוד גם מהימין והשמאל בארץ, הפרקטיקה מאוד מוכרת. אגב, בארץ גם שרצו להגיד שמאל קיצוני זה השמאל רדיקלי, זו השיטה המעניין לראות שהיא חוזרת גם על הבחירות בצרפת. לגמרי. ולקראת כינוח, הסגה בערוץ 13, אנחנו מסקרים אותה כבר... מספר שבועות. מספר שבועות, מאז עלייתה למנכ"ל התחדשות 13, נזכיר לצופים שהילולה שמאלו ברקוביץ', היו התנגדות מטעם ועד העובדים, ארגון העיתונאים.
השבוע סיפקו לנו הרבה חומר מעניין. נתחיל דווקא מהקהל הכבד. תיוצא של רן בוקר משמיני ביולי, הוא טוען שיושב ראש רשת 13 שוקל לעזוב את תפקידו ולעבור את תפקיד אחר בחברת בעלי הערוץ. קוראים לו טרופולסקי, הוא גם שיתף מקורבים. ציוץ נוסף למעשה, הייתה עתירה כנגד המנכ״לית, זה הגיע לבגץ. ברשת חושפים, בתשובה שלהם לבגץ, זה מאוד מעניין, מאז תחילת המלחמה, בעלים הזרימו למעלה מ-100 מיליון שקלים. רן בוקר מזכיר בעצם, פחות משנה, הזרימו לערוץ מעל 100 מיליון שקלים כדי לנסות לעזור לו. בנוסף, לגבי הטענה שהיא לא מקצועית, גם בדיון בבגץ, החברה אמרה, אלא את זה גם ציוצו של רן בוקר, שהיא חדלה לכהן כחברת כנסת, לפני יותר מ-11 שנה, לגבי הטענה שהיא פוליטיקאית, כן. וכבר בעת מינויה ליושב ראש מועצת הרשות השנייה לפני 6 שנים, קבעה בדיקת אמונים שאין לה זיקה פוליטית. בנוסף, רן בוקר מביא ציוץ אחר לגבי חרם, לא יודע אם כולם יודעים, יכול להיות שם חרם של ועד העובדים, כן. והם מפצירים, והעובדים השכירים בחדשות 13, מונחים שלא ליזום, להגיב לשום פנייה מצד יוליה שמאלוב ברקוביץ', לא הגבלת זמן, ההנחיה הזאת תחול על אינטראקציות אישיות ואין על השתתפות בדיונים בהשתתפותה. עד כאן... לא פשוט. לא שם, פשוט, אבל אפשר לומר בעצם שהפצצה הגדולה ביותר בתחום הזה... נחתה דווקא אתמול. נחתה דווקא אתמול. תוכניתו של רביב דרוקר הוחלט בהנהלה, שהיא תרד. חשוב לומר שזה לא קשור לחדשות 13, אלא לא למנכ"לית, אלא לגוף אחר, לגוף רשת שהחליטה להחלטה הזו. דרוקר... ההחלטה הייתה בסמוך לתוכנית שלו, גם התייחס לזה. אני יכול לומר שהתגובות היו גם מרחבי הקשת הפוליטית. זאת אומרת, התייחסו לזה לא רק בעיתונות, אלא גם פוליטיקאים. לדוגמה, יאיר לפיד אומר, חטפתי בחיי לא מעט מרביב דרוקר, אבל הורדת התוכניתו היא חרפה תקשורתית. אהוד ברק התייחס להורדת התוכנית של רביב דרוקר עד כדי כך, אומר עיתונאי לא פחד, ראש הממשלה פחדן פועל באמצעות שלוחיו לסתימת פיו, משייכים את זה לנתניהו את הורדת התוכנית, גם שלי יחימוביץ' התייחסה, אבל היה מעניין לראות כיצד דרוקר בעצמו התייחס להורדת התוכנית שלו אתמול, בואו נראה. נגיד הודעה שלנו, ממש קצרה, כי אני לא רוצה, אני חושב שיש דברים קצת יותר חשובים מלעסוק בנו, אפילו שזה מעניין אותנו מן הסתם. לפני כמה שעות הודיע רשת, שזאת הזכיינית שמפיקה את התוכנית הזאת, שהיא מורידה את התוכנית הזאת מהאוויר. אני חייב להגיד שזה תפס אותי, אני מניח שאת כולכם בהפתעה, לא עניתי לך אפילו לאס-אמס עדיין. נכון. כי לא הספקתי בין כל האס-אמסים, אז אני רק אגיד, זה כמובן החלטה... של רשת, זה לא החלטה שלנו. אנחנו, כל עוד ייתנו לנו, כל עוד יהיה חשמל פה במצלמות, כל עוד יאפשרו לנו לדבר, אנחנו נדבר... יוציאו אותנו באלונקה. בדיוק ככה, לקח לי את הפאנץ', כמו שרותי קירשבאום, עליו השלום אמר, אותנו יוציאו מפה רק באלונקה. אותנו יוצאים פה רק באלונקה, בואו נראה. תוכניתו של אזור מלחמה, התוכנית של רביב דרוקר, נראה אם היא תסתיים בכן באלונקה. נקווה שלא. נקווה שלא. בהחלט, נקווה שלא, ובריאות כמובן לרביב ולכל שאר החברים שם. איך אומרים, גם כשיש מחלוקת פוליטית, תקשורתית, ודאי שלא לרמות האלה. אורן רפאל, עם הבת על התקשורת הישראלית, תודה רבה רבה.